בוקר טוב ישראל. אנחנו עושים פה שיבור סתימה, רחוב פתאי בתל אביב, רחוב די צפוף, וזה יש לנו את המסעית הקטנה שלנו. אנחנו ניכנס פה, נעשה פה עכשיו שחרור בלחץ. אתה רוצה לנסות מלמטה עוד פעם? או ישר מלמעלה? מה אתה אומר? וואלה, אם ננסה מלמטה, אם לא ילך, נעשה מלמעלה. בסדר? לך תחייג אליי. מומו, זה ייקח שתי דקות, תגיד להם.